לכם סרטון קצר, ככה להציג לכם באמת מה קיבלנו, ממש ככה בקטנה. אז יש לנו כל החליפות קיץ, של לואי ויטון, ורסאצ'ה, שקיבלנו מלאי חדש, חולצות פוטרים, בד רמה מאוד גבוהה, דגמים יפהפיים, של לואי ויטון, פנדי, דולצ'ה גבאנה עם הפלטות החדשות, קריסטיאן דיור, ודיור הדגם הכי מוכר. וקיבלנו גם ג'קט של ג'יוונצ'י, משהו באמת אופנה סטייל, אין הרבה חברים, זה כל דגם שאתם רואים פה 5 חתיכות מגיע. ג'קט של דולצ'ה גבאנה, עוד דגם של דולצ'ה גבאנה, זה קפוצ'ון, כל הכובע עם דולצ'ים כמו שאתם רואים. ויש לכם פה דיסקוורד עם הכלב, קריסטיאן דיור, אני אעשה לכם ככה מיקוד, ועוד קריסטיאן דיור גם